טוב, אנחנו סיימנו את השיעור, תעבירו לי כסף למספר הזה, כן? באפליקציה שמה, תעבירו לי לסלולרי. מי זה מתלבשת ככה כמו שצריך ולא בודקת כמה זה עולה? אני. מי הכי טובה בכל דבר? מי עושה הכל הכי טוב? אני. למה לא עונים לי בממתינה? למה הטלפון לא עובד? מה אכפת לי הטלפון הזה? במילא היה מפקד הפוק. תרשום. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. תשלח לי שם בוואטסאפ איזה אס-אם-אס. אופס. הבאתי פה איזה גרפס. שקט! שקט. אם אתה לא מכיר אותי, אז לא תכנס ליוטיוב, תראה כמה סרטונים, בסדר? מה קרה לי? נשבר אגב, תפסיק מיד את הצילום עכשיו. שקט! שקט! תודה רבה.